סלבדור דלי אמר, אל תפחדו משלמות, כי לעולם לא תגיעו אליה, וזה בדיוק התחום הזה שאנחנו עוסקים בו. אנחנו עושים את המקסימום האפשרי, על פי הוראות יצרן, מקפידים, מגיעים כמעט לשלמות. אז לא צריך לפחד, צריך לעשות. צריך לעשות ולעשות את זה נכון. אין קסמים בתחום הזה, יש את השלבים הנכונים, את החומרים הנכונים, ואנחנו נגיע לגדר יוקרתית גם עם העץ הכי פשוט שיש בנגריה, וזה העץ הכי פשוט, זה עץ אורן, אתם רואים את העיניים, אתם רואים את כל הדברים שיש עליו, השלבים, המריחות וההגנות שאנחנו מספקים לו, הם יעניקו לנו את היוקרתיות שלו בסוף, את המרקם היוקרתי, וגם לא רואים את הברגים, וזה ממש ממש יפה, וישמרו לנו עליו לאורך שנים, וזאת המטרה העיקרית. אז בואו נראה איך אנחנו הגענו לזה, שלב אחרי שלב, סרטון קצת ארוך, 20 ומשהו דקות, אבל תועלת רבה. נתחיל. סיימתם לבצע התקנה של העמודים, הם עומדים בחוץ בתנאי מזג אוויר קשים, חפשו את הצבע מגן למתכת הטוב ביותר שיש. אני אוהב לעבוד עם פנולי 503, זה לא פעם ראשונה שהוא מופיע אצלי בסרטונים, מבחינתי זה החומר הטוב ביותר שיש. אחרי שהוא התייבש, רבע שעה 20 דקות אחרי, זה חומר שמתייבש מהר מאוד, אני כבר צובע עליו את שכבת הצבע הסופית. גם פה אני עובד עם DTM, צבע חוץ, סופי למתכת. שימו לב, מרבית הצבעים לעץ, למתכת, מגיעים חלק ומגורען. אז תשימו לב מה אתם קונים. מגורען זה כמו שיש לכם חול בתוך הצבע. אני צובע עם מברשת, אפשר גם לצבוע עם רולר ספוג. ייתן לכם את אותה התוצאה. אז מתחילים. למרות שרוב שטח העמוד יהיה מכוסה בחיפוי כלשהו, עצים או מה שזה לא יהיה, תשקיעו בצביעה, זה פעם אחת אפשר לעשות. סיימתי לצבוע את העמודים, זמן ייבוש למגע כ-15 דקות, זמן ייבוש מלא 4 שעות, את המברשת שמתי במדלל, שחקו איתה טיפה, ואז פשוט אנחנו מוצאים ומנגבים את כל המברשת חזק חזק באיזה מטלית ישנה. ושכבה אחת עקרונית מספיקה, אם אתם מיישמים את זה טוב, במידת הצורך, אם לא אז תיתנו שכבה שנייה. כל את השטח שאתם עובדים עליו תמגנו, אם בניילון או באמצעי אחר שלא ילכלך לכם את הרצפה, במקרה הזה את הדק. אני פרסתי את שטיח הפלא ומשקפי מגן למי שיש, עדיין אנחנו עובדים עם חומרים כימיים. העץ שלכם הוא חדש, יש לו סיבים שבולטים ועוד כל מיני קשקושים, אתם מעבירים נייר לטש 120, מעבירים אותו פעם אחת לאורך כל הלוח ומנקים, ורק אז מתחילים, אז התוצאות יהיו ממש ממש איכותיות. לפני שאנחנו מתחילים לצבוע עץ חדש, פעולה ראשונה שלנו זה מריחה של מגן לעץ. מגן לעץ מפני ריקבון, מזיקים, פגעי מזג האוויר, ולמעשה השכבה הזאת נותנת לנו אימפרגנציה לעץ. היא נספגת ויש לה טווח ארוך מאוד, במיוחד אם אנחנו מממשים את הוראות היצרן לגבי השכבות הנוספות שיהיו מעל השכבה הזאת. אז דבר ראשון אנחנו מתחילים עם זה. טוב לנו להגיע ממש לכל פינה, שההגנה תהיה טוטלית 100% משטח העץ, אין בדפנות ובפינות.
אחת הפעולות הכי חשובות שאנחנו צריכים לעשות על מנת להגיע למרקם חלק מאוד ואיכותי של עץ, כמו שאנחנו רוצים להגיע למרקם של משי, זה צבע יסוד. צבע יסוד נותן לנו את התשתית הכי טובה, אופטימלית, על מנת להגיע למטרה הזאת, הוא סותם את כל הסיבים ומביא אותנו למצב חלק. כמובן, אני מערכתי פה כבר מגן לעץ, כמו שאתם ראיתם, אבל כמובן אם יש לכם עץ שהוא לא חלק, והוא עם חלקים אופיר, אתם מבצעים ליטוש, הכנה, ורק אחר כך את השלבים שראינו. אז עכשיו אני אמרח יסוד ראשוני לעץ, יסוד ראשון, ניתן לו להתייבש, ורק אז נתחיל את הצבע משי. בואו נתחיל עם יסוד ראשון סינתטי, זה נקרא, ערבוב טוב, לא משנה מה אתם קונים, איזה אתם קונים, ערבוב ממש ממש טוב, ורק אז להתחיל. אגב, זמן עיבור של סינתטי ראשון זה 24 שעות, לא ימים, שעות. כל הזמן, אם אתם עובדים בחוץ, לשים לב שזה חלקיק של משהו לא נדבק לכם, צריך להסיר את זה מיד, או אחר כך לעבוד יותר קשה. זהו, אחרי יום וחצי הצבע היסוד שלנו יבש בצורה מוחלטת. כשאתם עובדים בחוץ, מי שיכול לעבוד בפנים מצוין, מי שעובד בחוץ, לדאוג שלא יהיו ימים של רוח, כי יעופו לנו כל מיני חלקיקים, ולא ימים ממש ממש חמים, שזה גם כן לא בריא לצביעה. אז לפני שאנחנו ניגשים לצבע העליון, תיקחו את היד ותעבירו על כל הלוחות. אם אתם רוצים את הצביעה המושלמת, את הצבע הגמר המושלם, אסור שיהיה לנו חלקיק אחד. אז פשוט מעבירים יד על כל אחד ואחד מהלוחות לפני הצביעה, מרגישים משהו קטן, נותנים לו שפשוף נקודתי עדין, מסירים את הפגם וממשיכים הלאה. נתחיל לתת ערבוב אחד בתוך הקופסה. עשו לכם איזה חתיכת לייסט מעץ, תנקו אותו טוב טוב לפני שאתם טובלים אותו בצבע, שלא ייכנסו לנו חלקיקים. אני מצאתי שדווקא צביעה במברשת איכותית וצפופה תיתן לכם את התוצאה הטובה ביותר בצביעה על עץ, והשליטה היא גם כן הרבה יותר טובה. שתי שכבות דקות, כאילו אל תיתנו הרבה חומר בצביעה שלכם, גם אל תצבעו בצורה כזאת שאתם לוחצים על המברשת, אלא רק עם הקצוות של המברשת, וכשהיא איכותית היא תיתן לכם את התוצאה האופטימלית. אוקיי, שתי שכבות דקות ייתנו תוצאה הרבה יותר טובה משכבה עבה שתסחה לנו על העץ. וכל הזמן להסתכל שלא נפל לנו איזה משהו ונצמד לנו, יש לנו לכלוך בצבע או משהו כזה. זהו, יום חדש, השכבה הראשונה של הצבע יבשה. אני נותן ניקוי אחרון במדלל למברשת לפני שאני מתחיל לצבוע. אנחנו רוצים את המברשת שלנו נקייה וגמישה בדיוק כמו שהתחלנו לצבוע איתה, ולכן חשוב מאוד לנקות אותה במדלל, ואחר כך פשוט מושכים בעזרת מטלית או איזה מגבת ישנה שיש לכם, מנקים אותה טוב טוב, כי המברשות האיכותיות עולות די הרבה כסף וכדאי
כדאי להשקיע בניקוי. זו בעיקרון אנחנו מוכנים. עכשיו אנחנו עושים שכבת, עשינו שכבת צבע אחת, אנחנו עושים עכשיו שכבת צבע נוספת שהיא אחרונה למעשה, אבל רק בצד אחד ובצדדים, פה ופה. את הצד האחרון אני משאיר לאחר ההתקנה. אנחנו מתקינים את הלוחות, נוצר לנו חור באזור של הברגים, את זה נסתום עם מסטיק אקרילי, נחליק את זה יפה ונעשה את הצביעה הסופית, ואז גם לא נראה את החורים של הברגים, שיהיה לנו מושלם. אז קדימה. מצאתי שהשולחנות פינג פונג יכולים לשמש כאחלה מקום ליבוש של הלוחות. שמתי, הפרדתי ביניהם בערך איזה 2-2.5 מטר והנחתי את הלוחות על זה ליבוש. את המברשת במדלל עד מחר, וגם ייבוש 24, ומחר אפשר לצאת להתקנה ולעשות את השכבה האחרונה. אפשר לראות את הלחות על העצים, אז כמובן לשים לב לנגב לפני שאתם מתחילים את ההליך של הצביעה. אני עכשיו הולך להתקין את העצים, ורק בצהריים שהם יהיו יבשים אני אצבע את הצד השני. הצד הזה למעשה זה הצד הגמור, כן? איפה שיש לנו את הרטיבות, אבל עדיין אנחנו לא רוצים שיהיה לנו לחות בכלל באזור העץ לפני צביעה, אז נתחיל להתקין אותם. קודם כל, לפני שאתם מתחילים, כמובן אתם עושים את המדידה של העמוד, אם הוא מתאים לכם לפי המפתחים של הלוחות, לפי רוחב הלוחות. פה אני מדדתי את זה כבר, ויש הפרש של 2 סנטימטר בין לוח ללוח, עוד מעט אנחנו נתחיל. אבל אני פתחתי לייזר לסמן את הראשון, סימנתי את זה על כל העמודים, ומשם והלאה כבר יש לי 2 סנטימטר מפתח בין כל אחד לאחד. הלוחות שלנו בצד מתייבשים מהלחות של הלילה, אני רק אתקין אותם היום, אולי באמצע היום אם אני אראה שכבר יבש אז אני אתחיל את הצביעה האחרונה. בכל מקרה, לפני התקנה דגש רק את העמודים שאתם קונים, אתם קונים אותם לפי רוחב הפסי עץ שאתם קונים ומתאימים אותם לזה. אני בחרתי במפתחים של 2 סנטימטר בין לוח ללוח, וכבר עשיתי את המדידה שלי מראש. פתחתי לייזר, אין טעם לצלם את זה עכשיו כי אתם לא תראו כלום באור הזה. פתחתי לייזר וסימנתי את הלוח הראשון על כל אחד מהעמודים. ברגע שאני מקמתי אותו מפולס וישר, ממנו אני יכול פשוט לשים שבלונה של 2 סנטימטר, או לפתוח מטר של 2 סנטימטר ולהתחיל להתאפס כלפי מעלה. נגיד שהכלים המומלצים להתקנה כשאתם עובדים לבד במיוחד זה איזה קלמרה שתוכלו לתפוס את העץ למתכת ויהיה לכם קו אחיד, פלס, מטר כמובן, וברגים. אנחנו עובדים עם ברגי, קוראים להם ברגי פרפר, בורג פרפר, יש לו מין איזה פרפר כזה בקצה שנכנס לנו לתוך המתכת, עובר את העץ ונכנס למתכת ומקבע את עצמו עם פיליפס. זה הבורג שלנו. כמובן שאני ממקם את הצד הצבוע לכיוון פנים, כי יש לנו עוד צביעה אחת בחוץ. שם אותו בדיוק על הקו, וזה כבר יש לי החזקה אחת. עכשיו תשימו לב, גם זה, זאת ההזדמנות האחרונה לבצע תיקונים אחרונים, קוסמטיקה, כל מיני דברים שאתם רואים אותם עכשיו. אז זה ההזדמנות גם לשפשף, להחליק את המפגע ולצבוע אותו שוב פעם. ותדאגו שזה ישקע לפחות מילימטר וחצי שניים שנוכל אחר כך לחפות את זה, אבל לא שישקע יתר על המידה כי אז זה כבר לא טוב לנו. תשימו לב שבצד אחד אתם ממקמים את הקצה באפס שלכם, ובצד השני
אם אתם לא רוצים לחתוך לפני, אני ממליץ לחתוך אחרי, בצד השני תשאירו את הספר, ואז על כל העצים ניתן פלס. אז צד אחד אפס. בעזרת הג'אבקה, אני מאגן לי את הצד, אני הולך לראות אם בסוף אני בקו אפס, עם הצד שאנחנו החלטנו לאפס אותו, וכל הזמן אני מזיז טיפה עד שאני מאפס, זה כשעובדים לבד. ואני מבצע נעילה, בחרתי לי שבלונה שהיא 2 סנטימטר, איזה חלק מדק. אני מניח אותו פה ואיתו אני אעבוד לאורך כל העבודה. עכשיו תשימו לב, אני שמתי אחד, אני רוצה שעדיין יהיה לי ציר שאני אוכל עדיין לשחק. אני אשחרר את הג'אבקה ואני אלך לקצה אחר. אני אשים לו את הג'אבקה, אתם רואים שיש לנו קו אחד, מאוד חשוב להקפיד על זה. אם הייתי שם בקצה שני ברגים, לא הייתי יכול כבר להזיז את הפס עץ. שימו לב שבחלק מהמצבים העץ מגיע מעוות מהמחסן, פשוט אנחנו צריכים ללחוץ אותו לכיוון השבלונה שלנו ידנית. לוחץ, אפשר לשים פה גם את הג'אבקה, אפשר לשים את אפשר לעזר בעוד מישהו, אבל זה החלק החשוב. אני משתמש בספוטולה גמישה מסיליקון על מנת למחוק את החומר יפה. אני אעדיף לשים יותר חומר להיות בספר על מנת שאוכל למחוק אותו אחר כך בצורה מושלמת והוא לא ישקע, ואז אני אצטרך לעשות שכבה נוספת. אז פחות יפה עכשיו, אחרי ההחלקה מושלם. הטייטן אפשר לראות גם בצד, רשום לו שהוא עמיד UV, אז אפשר לעבוד איתו בתנאי חוץ, ויש עליו עוד שתי שכבות של צבע, אז אין לנו בעיה. את השיוף של המסטיק האקרילי אני עושה עם סקוטש, כמו שיש סקוטש אדום וסקוטש ירוק, אני עושה את זה איתו. הוא גם צמוד למשטח של סקוטש על המברגה, פשוט הסקוטש לא פוגע במרקם של העץ, הוא לא, הכל פה נשאר חלק, הוא מוריד רק את השכבה של המסטיק העודף ומשאיר לי. מה שכן, אני פוגע בשכבת הצבע יסוד, ועכשיו אני אתן עוד מריחה של צבע יסוד על כל המקומות שחשפתי את העץ. נכון, יותר מורכב, אבל הרבה יותר מושלם. יש קיצורי דרך, אבל זאת הדרך המושלמת. כשאתם צובעים, אנחנו צובעים בחוץ בעיקר, אז הצבע כשאני פותח אותו חדש, הוא חלק ונורא נוח לצביעה.
משאירים טיפה את המכסה פתוח, לוקחים צבע, לא, יש חום בחוץ, יש איזו התקרשות של הקרום העליון של הצבע, והוא מתחיל להיות פחות חלק. אז אנחנו מוסיפים מדלל, פקק, אפילו חצי פקק לחלק העליון, מערבבים את זה, ואתם תראו שינוי דרמטי, החלקות יש לה משמעות. יחד עם זה, יחד עם זאת, שימו לב שאתם צובעים עם מברשת הכי איכותית שיש, כי כשצובעים על עץ יש לזה משמעות רצינית. צפיפות של המברשת, איכות של המברשת, אני עובד עם קובלה, יש לה צפיפות, יש לה... זה הדבר העיקרי בצביעה, זה מה שיקבע לכם. שימו לב על האיכות של המברשת. נתחיל לצבוע שני שכבות של צבע עליון, משי, כמו הצבע שעשינו בצד השני, בין שכבה לשכבה, בין שכבה לשכבה, יום איבוש, 24 שעות. נתחיל. אני אוסיף טיפה מדלל לצבע. לא יותר מפקק, אתם יכולים לעשות את זה בשלבים, ואז אתם תדעו את המינון הנכון. לפני הצביעה שלכם, לפני כל צביעה, לפני כל שכבה, תעבירו יד ככה במהירות על כל המשטח. כל דבר שאתם מרגישים, להסיר אותו מיד. וכמובן, כאילו לנקות, אם היה יום מאובק, אתם חיכיתם יותר מדי זמן, אז לנקות את המשטח לפני צביעה, היסטרי לחלוטין. שימו לב, מאוד, מאוד נכון, יש נטייה להבליג על זה, לצבוע ממש את הפינות. אז אנחנו לא נשים את כל המברשת על זה, אבל מה שכן אני אעשה, אתם רואים, אני עולה טיפה בשני הכיוונים, ואז אני מכסה את זה, כי קצת קשה להגיע לשם. לא להתעכב על זה יותר מדי, שזה לא ימשוך לכם זמן, כי לא טוב לעשות הפסקות בצביעה על עץ, לא טוב לעשות הפסקות בצביעה בכלל. אני רוצה לתת עוד פעם את הדגש הזה, איך אתם צובעים נכון על מנת שלא יישארו לכם פסים או קווים. אני הגעתי עכשיו עד פה, אני רוצה להמשיך. אני נותן את המכה. שימו לב, אני התחלתי מימין לשמאל, אני חוזר ומוחק את המפגש בין השכבה החדשה לשכבה הישנה. עוד פעם. מסיים ומוחק, מוחק. כאשר כשאני מגיע לאזור התפר, אני ממש מתחיל כאילו לרחף, ואז אני מבצע מחיקה של התפר. זהו, סיימתי שכבה שנייה, עד מחר בבוקר זה כבר יהיה יבש, את הברגים אי אפשר לראות, הגדר נראית מספיק יוקרתית. יש שמוסיפים עוד פס של עץ, ממש בחוץ פה, על מנת להסתיר את הקו של העמודים, אני באופן אישי פחות מתחבר לזה. וזהו, אהבתם את הסרטון, כרגיל אני אבקש לייק, שיתופים למי שאתם חושבים שזה יכול לעזור לו, ומי שלא יצטרף כמנוי לערוץ, מוזמן לעשות את זה. תודה רבה, להתראות.